אנחנו עומדים מול עבודה שנקראת "Teddy Roosevelt was a French artist", עבודה שיש לה בעצם שני שלבים. השלב הראשון שלה נוצר ב-2008 מתוך סדרה שנקראת "Regarding History". במרכז העבודה מופיעה תבליט מתוך מצבה שניצבת בחזית ה-Natural History Museum בניו יורק. הטקסט שמופיע בה הוא למעשה טקסט משובש, מומצא, שגזור מתוך מספר שמות תואר שמתארים את טדי רוזוולט, שהיה ממקימי המוזיאון להיסטוריה של טבע בניו יורק. ומתוך אותם שלושה שמות תואר אני למעשה גוזר פרגמנטים של מילים ומרכיב מהם שם תואר צרפתי. אני קורא לטדי רוזוולט אמן, לארטיסט. זה היה השלב הראשון, שהוא בבסיסה פעולה צילומית, צילום מטופל, מעובד. לקראת התערוכה במוזיאון נוצר בעצם שלב שני לעבודה, שבו הדימוי עצמו עטוף בלוח עץ אגוז אפריקאי מלא, שעליו מרוחה שכבת לקה מאוד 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 דומיננטית, כשהניסיון הוא בעצם בהמשך לרעיון של התערוכה לייצר מצב של חומריות משלימה או של שימוש משני, כשבו בעצם הגרנית המונומנטלי נמצא בלב איזשהו שדה עמוס באגוז, אגוז שמגיע מאפריקה. יש כאן ניסיון לדבר על התפיסה הקולוניאליסטית שמאפיינת את המוזיאונים לטבע, את התרבות המערבית שמנכסת את המקומות האקזוטיים. גם הדימוי עצמו, הדימוי הצילומי, עטוף עצמו במסגרת אגוז אפריקאי, ויש כאן בעצם איזושהי מין כפילות בין שני השדות שעוטפים את הדימוי עצמו. העבודה שאנחנו רואים תלויה בעצם בניצב לקיר נוסף שעליו ניצבת עבודה נוספת, גם היא מ-2008, שנקראת Vice Versa, או בעברית ההיסטוריה של הטבע ובחזרה. בעבודה הזאת נראות שתי סריקות של שני ספרים, האחד הוא ספר היסטוריה של טבע, השני הוא ספר היסטורי, והמפגש ביניהם, הדיאלוג ביניהם, מייצר מצב פרדוקסלי, שבו אני תוהה אודות היכולת של ההיסטוריה לכתוב את הטבע, ולהפך, היכולת ליצור טבע מן ההיסטוריה. העבודה הימנית מבין השתיים היא סריקה שמצליחה לחדור את השקיפות של הנייר, את צבעי הנייר, ודרכה רואים למעשה דימוי טקסט שבעצם מסגיר את שם הספר המלא, שנקרא "The Nature of History in Ancient Greece and Rome", וגם הוא נמצא אולי בלב של העיסוק של התערוכה בשאלות של הסתרה, מילוי, מחיקה של טקסט.